היי כולם, אני סיוון מצא וברוכים הבאים לערוץ שלי. לפני שאני אכנס לסרטון, אל תשכחו לתת לו לייק, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולהגיב לי למטה באילו דברים אתם אוהבים לעשות כדי לשמור על אור הפנים שלכם. אז למי שעוקב אחרי הרבה זמן יודע שכשהייתי בצבא יותר משנתיים, וואו, כנראה שזה כבר יותר משנתיים, אז חברה בשם ג'י ואני עשינו ביחד שיתוף ואני בדקתי מוצרים שלהם אחרי שהייתי בטיפול פנים אצל אולגה. יש ולוג, אתם ממש מוזמנים ללכת לראות אותו. גם הפעם יש ולוג, וגם לפני שנתיים יש ולוג, אז אתם יכולים ללכת לראות, זה ממש מצחיק כזה, ששוב ראיתי את אולגה והיא שוב עשתה לי את הטיפול. אבל כן יש לי אקנה שאפשר לטפל בו באמצעות תכשירים מסוימים, באמצעות כמובן גם לאכול דברים מסוימים. התחלתי להשתמש במוצרים של ג'י שוב, וגם הייתי צריכה את זה בצבא, הייתי עם הרבה יותר לכלוך. היום אני בסביבה שהיא הרבה יותר נקייה, אני שוטפת את הפנים שלי, אני מנקה, אבל אני כן עסוקה, אני עושה הרבה ספורט, אז מן הסתם אני מזיעה, ומן הסתם יש לי חדשקונים, כי אני לא מנקה את הפנים שלי ישר אחרי שאני מסיימת אימון, או אני עכשיו לומדת, אז יש ימים שאני יום שלם באוניברסיטה, ואני לא שוטפתי את הפנים שלי, וזה צובר לכלוך, ואין מה לעשות, יש חדשקונים, וצריך לטפל בזה. אז מה אני עושה? בואו נדבר על זה ככה זריז. האמת היא שזה דברים שהייתי עושה כבר אז בזמנו, אבל דברים טיפה השתנו. יש לי 4 מוצרים מסדרת אקנון, למי שכבר מכיר. ככה זה נראה בעיקרון, רשום כזה אקנון באדום, ג'י, לבן יפה כזה, אני מתה על הפאקג'ין. בואו נדבר על זה, על כמה זה סימפל. הדבר הראשון שאני משתמשת בו, זה הסמודין פיישל קלנזר, זה המנקה פנים שלהם. הוא מאוד מאוד עדין, אין בו כלום, אין בו גרגירים, משהו כזה, הוא בצבע לבן. כמו שאפשר לראות, השתמשתי, אני צריכה לנקות את הפיה. וזה עומד לי, לא עומד לי, גמר לי, אבל זה כבר בחצי שלו, כי אני משתמשת בזה באמת כל יום, לפי מה שצריך. גם כשהייתי במלון לקחתי את זה איתי, אני ממש משתדלת לא להפסיד ימים. כשאני מתחילה רוטין מסוים, אני כל הזמן עושה את הרוטין הזה כדי לראות אם הוא באמת עובד, כי אחרת דברים לא יעבדו, צריך להמשיך כדי שמשהו באמת יעבוד ונראה תוצאות ממנו. אחרי שאני משתמשת בסבון פנים, אני משתמשת במי פנים, Spotless Skin Refresh. אני לוקחת פד כזה קטן, שמה מעט ומעבירה על הפנים בתפיחה, ואז מייבשת אותם באופן טבעי, לא תופחת משהו על זה, פשוט נותנת לזה להתייבש באוויר, או כזה מנפנפת את הפנים שלי, שזה ממש עוזר, וזה גם כזה cooling effect כזה, שהוא נחמד שאני אוהבת. ואחרי שאני משתמשת בחבר הקטן הזה פה, הקטן, הגבוה, אני, אם זה לילה, אני משתמשת ב-overnight treatment, יצא לי אנגלית מוזרה, אבל זה פשוט קרם פנים שהוא טיפה יותר עבה, והוא פשוט ללילה, הוא אמור לעזור כשאת ישנה, וזה גם לחוץ, שזה משהו מאוד מאוד חשוב לאור הפנים. וביום אני פשוט משתמשת בקרם פנים אחר שיש לי, שיש בו גם SPF, כי זה מאוד מאוד חשוב להשתמש ב-SPF, בייחוד כשמשתמשים במוצרים שהם נועדו נגיד להיות נגד חדשקונים או נגד דברים מסוימים, כי לרוב יש שם חומצות או כל מיני מרכיבים שעם חשיפה לשמש זה לא כזה חוויה טובה, ובכללי שימו SPF על הפנים שלכם, זה גם יצעיר, ישמור, לא יצעיר, זה ישמור לכם על הפנים צעירות יותר, וגם פשוט ישמור בכללי עליכם מכל מיני דברים שאנחנו לא רוצים לבריאות שלנו. והדבר האחרון שאני לא משתמשת בו כל הזמן, אלא פעם בשבוע, זה מסכת פנים שאני מאוד מאוד אוהבת, וכשהיא נגמרה לי אז, לפני שנתיים, מאוד התבאסתי כי מאוד מאוד אהבתי אותה. זה ה-Purpurifying Mask שלהם, היא גם, היא נראית כזה כמו הבקבוק. נראה כמו הפאקג'ין של הקרם לילה, רק שזה מאסק, ושמים אותה בעיקרון פעם בשבוע, ומחכים 10 דקות, ומורידים, מומלץ להוריד עם הגבת, או עם כזה, לא מגבון, עם הפד הקטן הזה, פשוט להוריד כזה, לשים אותו עם מים ולהוריד, וגם אפשר לשטוף, אבל בעיקרון זה מה שמומלץ לעשות. וזהו, זה גם, לא בחצי, אבל כבר השתמשתי בכל זה, זה די הרבה, ואני עושה את זה פעם בשבוע. צריך לשים גם שכבה אהבה ולא דקה, יש מוצרים שצריכים דקה, זה אהבה. ואני אוהבת, אני תמיד הולכת למטה ומפחידה את אנשי הבית, שזה מאוד נחמד לי ואני מחבבת את זה. אז זה מה שאני עושה. אם אתם רוצים לראות אותי משתמשת במוצרים, לא שאני חושבת שזה כזה הבדל גדול מזה שאני מדברת על מה באמת אני עושה, אז יש סרטון רילס באינסטגרם שלי שאתם מוזמנים לעקוב אחרי שם, וגם לשאול אותי שאלות על המוצרים, אם אתם מעוניינים בהם, או אם אתם רוצים לשמוע על כל מיני דברים אחרים, או על איך היה טיפול פנים, אתם ממש מוזמנים לדבר איתי שם ולעקוב אחריי ולראות מה אני מעלה
בכללי. יש לי עדיין חצ'קונים, אבל אני מרגישה שהעור שלי הרבה יותר זוהר, וגם יש לי צלקות חצ'קונים, בייחוד באזור הזה, כי היה לי חצ'קון שתמיד חזר לחיים, בייחוד כשהייתי בצבא, אז הייתה לי פה צלקת חצ'קון שהיא יחסית נעלמה, וזה משהו שהמוצרים של ג'י-ג'י גם אמורים לעזור בהם, בנגד צלקות של חצ'קונים, שזה חיובי, כי לפעמים חשבתי כזה ללכת לכל מיני מקומות מיוחדים, אם זה ימשיך להיות לא יפה בכלל, כי זה היה יותר אדום ולא כיפי, והיום אני רואה שם את הנקודת חן שיש לי ליד החצ'קון שתמיד חזר לחיים, וזהו. עדכנו אותי מה אתם עושים, אם אתם מכירים את ג'י-ג'י, אם אי פעם השתמשתם במוצרים שלהם, ואני אשמח לראות אתכם בסרטון הבא. ביי!